כן, לפני שנתחיל, גם אנחנו נודיע ששבוע הבא השיעור שלנו כרגיל. אנחנו לא נבטל את השיעורים של שיעורים קבועים בשביל הבדיקה. אנחנו נעשה את הבדיקה אחרי זה. אז מי שגר קרוב יוכל לעשות את הבדיקה ואז לבוא ולהצטרף אלינו ונשמח לראות את כולכם בשיעור. הפרשה השבוע שלנו היא פרשת צו, וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את אהרון ואת בניו לאמור, זו תורת העולה, היא העולה על מוקדר, על המזבח, כל הלילה עד הבוקר, ויש המזבח תוקד בו. כל הלילה עד הבוקר, בא לרמוז לך על תיקון שאדם צריך לתקן את עצמו כל הלילה עד הבוקר. למה ידוע בדברי רבותינו המקובלים שהם גילו לנו שאוי ואבוי אם אדם יצא מהעולם הזה ויש לו קראת אחד, קראת אחד שהוא לא מתוקן. על קראת אחד, לפי השלה, כל קראת חוזר גלגול, בר מינן. עכשיו, לפי הפשטנים, התורה מחפרת על הכל. זאת התורה, לא עולה, לא מנחה לחטאת, יש על זה גמרא, יש על זה גמרא בקופיות במסכת מנחות, יש על זה גמרא בקופחת במסכת יבמות, יש על זה בתזיין, תדבף תזיין מסכת מערכין, יש את זה בעוד מקורות אספתי כאמיר גורנה, שוט מרכבות, ארגמן, חלק א', סימן למד, ג', אבן העזר, ואספתי שם המון מקורות שהתורה מחפרת על הכל, אבל כבר הבאתי את המשנה ברורה. משנה ברורה בכותב, בהלכות תעניות. כותב שמה משנה ברורה שתפרש עין א', הוא כותב שמה שכל מה שאמרו שהתורה מחפרת זה עוונות שאדם דש בעקביו, כמו שהגמרא מביאה בדף י' ח' במסכת עבודה זרה. עוונות שאדם דש בעקביו התורה מחפרת לו, אבל עוונות ידועים כמו חלילה חילל שבת, או חלילה נכשל בנידה, או חלילה אכל חמץ בפסח, אפילו בשוגג, או חס ושלום אכל ביום הכיפורים, או כל הדברים האלה שהם חייבים קריטויות, במשנה במסכת קריטות אנחנו מוצאים 36 קריטויות, והרמב״ם מוסיף לעוד ומשלים ל-48 קריטויות. אוכל חמץ בפסח, אחד עם הזכר, אחד עם ביתו, אחד עם אשתו, אחד עם זה, אחד עם זה, לא רוצה לקרוא לכם את כל הרשימה. מגדף, עובד עבודה זרה, הולך עם בהמה, הולך עם נידה, בעל אוב, מחלל שבת, אוכל ביום הכיפורים, קיצור. יש שם כל הרשימה הזאת, אם אתה מזהה בעצמך שעשית משהו, אפילו לפני שחזרת בתשובה, זה לא אומר שחזרת בתשובה, הכל נמחק. זה מה שמספרים לכם סיפורים, שאדם חוזר בתשובה מאהבה, והכל הופך לו לזכויות או מהיראה, והופך לו לשגגות, זה מצוין, זה גמרא, זה חזל, אף אחד לא יכול לחלוק. השאלה, מה זה מדרגה של יראה, ומה זה מדרגה של אהבה? האם המדרגה של אהבה צריכה להיות במדרגה של אלעזר בן דורדיה, בגמרא במסכת עבודה זרה, שהגמרא מספרת ששם ראשו בן ברכיו, גאה בבכי ומת, דף י"ח, מסכת עבודה זרה. זה אהבה? זה חרטה, זה מרמור, או שמא מספיק מתחרט ועוד פעם נופל, מתחרט ועוד פעם נופל, גם זה שאלה, כמה אהבה צריך, מה המדרגות צריך, ולכן הכי טוב, כמה שאתה יכול לתקן את עצמך, תעשה שעה אחת קודם. אז אני לא אומר צריך לעשות תעניות וסיגופים, די, היה לנו ימי השובבים, עשינו, אבל מי שיודע בעצמו שצריך, אז טובה אחת, מרדות רעה, מרדות אחת בליבו של אדם יותר מ-100 מלכויות. אדם יודע בעצמו שהוא נכשל, אפילו בימים שהם לא ימי השובבים, הוא מכיר בעצמו שהוא נכשל והוא רוצה לתקן את עצמו כדי להגיע לעולם הבא נקי מקריטויות. הזוהר כותב שאדם לפני שהוא נפטר הוא רואה שלושה מלאכים, דף עין תת זוהר לך לך, שלושה מלאכים, אחד סופר את הזכויות, אחד סופר את העבירות, אחד סופר את השניות שלו, לוקחים אותו מהעולם רגע אחד קודם זמנו. אין מלכות נוגעת בחברתה כמלוא נימה. אז ממילא צריך אדם לדעת שברגע שהוא נפטר מהעולם, מתחילים להקריא לו את כל הכמויות של הזכויות שלו. יש לו כך וכך זכויות, כך וכך מצוות עשה, כך וכך שמר את עצמו מילות עשה וכו'. הכל קוראים לו. כך וכך שעות של תורה, על השנייה, כך וכך שעות של תורה, 30,345,000 שעות ועוד 26 דקות ועוד 3 שניות ו-4 מאית השנייה. למד תורה כל ימי חייו. סופרים לו כמה שעות הוא למד תורה בדקדוק, בדקדוק, כמה שעות הוא דיבר לשון הרע, כמה הוא עשה, מצד שני גם את העבירות, כן, לשון הרע זה בצד של העבירות, כמה מצוות עשה הוא ביטל, כמה לא תעשה הוא עבר, כמה קריטויות יש לו. ואוי ואבוים, ברשימה של הקריטויות יש שם אפילו קראת אחד. כי על קראת אחד זה חמור מאוד, הנפש שלו נחרטת, וצריך על זה תיקון לפני שהוא נפטר מהעולם. הרמב"ן בשער הגמול, כותב באות קוף חף מת, הוא מביא שמה שיש שתי סוגים של קראת, לנפש ולגוף. לא רק זה לגוף, אלא גם לגוף בקבר יהיה קראת. לא רק לגוף שהוא ימות במיטה תחופה או מיטה בקיצור ימים. רב יוסף, הגמרא אומרת אליו בדף כ"ח במסכת מועד קטן, שהגיע לגיל 60 עשה חפלה. מסיבה.
ימה טבע לרבנן, אמר נפיק לי מקראת, יצא מעונש של קראת, עשה מסיבה. מכאן למדנו שמי שמגיע לגיל 60, טוב שיעשה מסיבה. יש כאלה עושים 20, 21, 22, 23, כל הזמן עושים מסיבות. סיבה למסיבה. אבל מסיבה אמיתית שיש בה ערך, יש מישהו שרוצה לומר שאפילו יש בזה סעודת מצווה, וטוב שיעשה גם סיום מסכת. יום הולדת 60. לפי הירושלמי, מ-50 יצא מקראת. אם הגיע לגיל 50 ומת מ-50 ומעלה, כבר הוא לא מת מיתת קראת של העולם הזה. יש קראת של העולם הזה, קראת של העולם הבא. קראת של העולם הזה זה מת בקיצור ימים. כמה זה קיצור ימים? לפי הבבלי 60 ומטה זה קראת קיצור ימים. לפי הירושלמי 50 ומטה. ירושלמי לומד את זה מהפסוק, אל תחריטו את שבט הקהתי, זאת עשו וחיו. עכשיו שבט הקהתי היו חוזרים מהעבודה של בית המקדש מגיל 50. ראיתם פעם זמרים? שמעתם פעם זמרים? אני בטוח ששמעתם זמרים. מגיע לגיל 50, נדפק לו הכל. זה כבר לא אותו קול כמו שהיה לו לפני. כן? ומה עם ההופעות שלך, משה? בן כמה אתה? תמיד תהיתי על העניין, למה אתה נראה צעיר בלי עין הרע. פסח עליו בלי עין הרע. אז זה כמה, מה אתה אומר? הריות בגיל 70, צועקים, זה לא אותו קול כמו שהוא היה צעיר. זה לא אותו קול, זה לא יעזור בעולם. אם חזל אומרים שהלוויים היו משוררים בבית המקדש, ובגיל 50 שלחו אותם לפנסיה, למה? כי הקול שלהם כבר נהרס. לפי הזוהר, למה בגיל 50? כי הם צריכים להיות מידת הדין. ומגיל 50 בן אדם נהיה יותר מידת הרחמים. אז הדין, המידה שלהם מתמתקת, מתבטלת, אז שולחים אותם הביתה. בדרך כלל, מי זה מוכין דקטנות? מי זה דינים? זה צעיר. צעיר הוא דינים, הוא אש. אבל מבוגר הוא כבר סבא, תראו איפה אתם רואים את זה, תראו אצל הילדים, האבא עם הילדים ככה, באים לסבא, אז הסבא הוא אוהב, הסבא מפנק, האבא נותן סטירה לילד עד הסבא, על מי הסבא צועק? על האבא, על הבן שלו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? וכמה צ'פחות קיבלתי ממך, אבא? כמה קיבלתי ממך? מה נהיית לי פתאום עכשיו איזה רחמן? איפה מה שאני חטפתי עם החגורה, עם האבזם, איפה? אלא מאי, כשאתה מזדקן אתה נהיה רחמים, לא יעזור, וזה גם ניכר בפרצוף של הבן אדם, בזקן. כל עוד אתה זקן שחור, אז אתה בחינת זע. שזע יש לו כצובותיו תטלים שחורות כעורב, דין. עלית לאריך הנפין עם הזמן, לאט לאט אתה מתעלה, מזדקך, לאט לאט הזקן יהיה לבן, אריך הנפין הוא אריך, כמו שמו, מעריך אפיים, מעריך אפיים, נהיה רחמן יותר. ולכן שולחים אותם הבית בגיל 50, הטעם הפשטי זה בגלל שהקול שלהם משתנה. אתה צריך איזה אחד צרודים, כל מיני צרודים כאלה שמנסים להחיות את הקריירה שלהם בגיל 60 ומנסה, לא, אז הביתה. מה למדנו מכאן? שמגיל 50, לפי הירושלמי, יצא ממיטת קראת, לפי הבבלי מגיל 60. אז מישהו בגיל 50, מי שיש לו יום הולדת 60, יעשה ימה טבעה לרבנן. לא מסיבות חפלות, יביא לשם כל מיני, אני יודע מה, טקילות, ובלו לייבל, ואקס, ואו, ומה, מה זה, מה זה? מה, מה זה? יש לך בסליק שלך שם אקס, או, מה? יפה! אתה באווירה של שירה. תכף נקרא לרבנית, תרגיע אותך. אז היה... איזה מכה. בכל מקרה, אז מה שיצא, אתה רואה מפה, משה, אתה רואה מפה שבגיל 50 ו-60 ראוי לעשות חפלה. אבל למטה מזה לא נקרא יום הולדת מסיבת מצווה. גיל 13 כן מצאנו שעושים מסיבה. למה? כי הוא נכנס למצוות, זה זוהר מפורש, זוהר חדש בדף י' ד' וגם בדף חף, באותו הזוהר, שמה מסופר על הבן של רבי שמעון בר יוחאי רבי אלעזר, שכשהוא נכנס לגיל מצוות הוא עשה איתו, עשה לו חגיגה, והוא עירס אותו בו ביום עם הבת של רבי נחוניה בן לקוניה, עירס את הבן שלו בגיל 13. אז יש מי ששאל, אם כל המצוות אנחנו מתחייבים מגיל 13, למה חופה לא מתחייבים מגיל 13? למה אומרת המשנה בפרק ה' באבות, בין 18, בין חי לחופה? למה בין חי? כל המצוות התחייבת בגיל 13. אז מה פתאום פה המצווה הזאת? אתה מתחייב ממנה בגיל 18. אז אמרו המפרשים שהגיעו חכמים לסוף דעתו של אדם שהוא לא מבושל בגיל 13. מה, אתה רואה, היום גם בגיל 18 הוא לא מבושל. גם בגיל 81 אמר לי אחד. אמר לי, זה זקן אחד במיאמי. אמרתי לו, תגיד לי, מה עם החתונה? אתה לא רוצה להתחתן? אומר לי, אני עוד לא מוכן. יד סבא ג'פטו, אז מתי אתה תהיה מוכן? אתה מבין, יש גם כאלה. בכל מקרה, אתה רואה מכאן כמה זה...
כמה זה חמור, הגילאים האלה צריך לחגוג אותם, בת, אם עושים בת מצווה או לא, אז יש מי שרצה להגיד זה דינו כמו אומות העולם, לא חוגגים בת מצווה, אבל חכם עובדיה יש לו תשובות על זה ביחבי דעת, הרב עובדיה עדיה, גם הוא חיווה דעתו בזה, שבת מצווה גם כן, וגם אנחנו לא רוצים להטיל קנאה, יעשו רק לגברים ולנשים לא יעשו, והיום הילדות קנאיות, בפרט נשים, הגמרא אומרת שהיא תקנה, אז ממילא עושים לו בת מצווה, כמובן הכל בקדושה, בטהרה, עושים את זה רק לבנות, עושים את זה בצורה שהילדה תרגיש שהיא במרכז העניינים, הילד ירגיש שהוא במרכז העניינים, מעכשיו הוא מקבל מקבט, מעכשיו גם הוא מניח תפילים, מצטרף למניין, יצא משנות אורלה, נכנס לשנות פירות, מעכשיו הוא יכול לעשות פירות, אז הגילאים האלה ראוי לחגוג אותם. אז הכי חגיגה הכי גדולה שמצאנו בחזל זה גיל 60 בגמרא במועד קטן כ"ח על רב יוסף שיצא מגיל 60 כי הוא יצא ממיטת קרת של העולם הזה. אין לו קרת בעולם הזה כי אם הוא נפטר מגיל 60. איי איננו הרואות, הרבה רשעים חוגגים. יש הרבה רשעים חוגגים למעלה מגיל 60. אתה רואה בן 80, איך... אהוד ברק. אהוד ברק, יופי מאוד. מה, הוא, לא, הוא למעלה מגיל 60? אין לי מושג בן כמה הוא. בן 85 יש לו כוח כמו רוטביין הזה, יש לו כוח. איזה כוח יש לו זה. השם ייקח את כל הערב רב בעזרת השם. זה מצב ביש המדינה הזאת נמצאת. המצב ביש, אם לא נבכה בשמיים שהשם יגאל אותנו כבר מהערב רב, סובלים מהם עד היום, עד היום סובלים מהערב רב. מהעגל, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, כל הגלויות, כל הליל הבדולח, האנטישמיות, השנאה, הכל קם בגלל הערב רב. ועד היום אנחנו סובלים מהערב רב. והוא במקום שילחם בהם, תראה מה זה, נדחה. נדחה כמעט איתחי איתחי. איפה מה, אתה תחזיר את זה? אני רוצה לראות שזה יחזור. ואם יחזור, הקרות ויילרים גם יחזרו. מה זה? ואיך מפזרים הפגנות של אלה ואיך מפזרים הפגנות של חרדים? בוא תסתכל, מה בין בי לבני חמי? איפה הדמוקרטיה? איפה הדמוקרטיה? השקר חוגג, אפשר לסבול את זה כבר, נמאס. הדבר היחיד, שלחו אתכם, יש באופן דמוקרטי, עלו פה נבחרי הציבור. זה נבחרי הציבור. אתם הייתם, חילקתם כסף לערבים, לחתולים, לרוטוויילרים, לנמרים, לאיגואנות. שתקנו, העברתם פה... והוא היה ראש ממשלה יומיים, חילק מחלקים מארץ ישראל, מהנפט. מישהו יצא לרחובות? לא. מישהו השמיע את קולו? לא. חרדים יצאו, אמרו מה פתאום ליברמן עושה גזרות על החרדים? לא. שתקנו, קיבלנו את הגזרה ואמרנו מעט השם. אז עכשיו באופן דמוקרטי נבחרת ממשלת ימין, רוצה להעביר חוקים באופן דמוקרטי. תראה מה עשו, זה דמוקרטיה? אז בוא תגיד לי, אנחנו לא חיים פה בדיקטטורה. אז אתה תבין שאין, אי אפשר, הקליפה חזקה, אי אפשר, אי אפשר. הם צועקים בושה, בושה, תחזיר להם יותר, חשומה, חשומה, חשומה. תחזיר להם. מה? זה נורא והיום, אני אומר לכם, הלב נמס, כל כך מקומם. רק נבין שהכל זה המערכה פה זה כלום, זה בובות. שמה למעלה המערכה האמיתית. שמה למעלה הקליפה. היא הרכינה קצת הראש שלה כשהקדושה קמה ויקום מלך חדש על מצרים, הזוהר כותב, הייתה לו תקומה. קצת הקדושה קמה, אמרה לשנות פה איזה משהו, תראה הקליפה איך היא נלחמת. למה יודעים שזה הסוף שלה? אז אנחנו נחכה, נעשה עוד זכויות, ניתן כוח לפמליה של מעלה, והקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. בכל מקרה, הרב חידה כותב במדבר קדמות, מערכה למדות A, שמי שהתחייב כרת, אפילו עצם הלוז שלו נמחת בקבר. לא יקום אפילו בתחיית המתים. אז תבין כמה זה חמור, אדם שהתחייב קרת, זה קרת של העולם הזה. יש קרת, זה נקרא קרת לגוף, זה של העולם הזה. ויש קרת לנפש, כי יש, נתתי פניי באיש ההוא, זה קרת הגוף, ונתתי פניי בנפש ההיא, זה קרת לנפש. יכול להיות שהוא יאריך ימים, יש זקנים, מאריכים ימים. אז איך יכול להיות הוא מאריך ימים? אמרת עד גיל 60, אלא כדי לשמור על זכות הבחירה, יש לו זכויות. עשה פעם איזה מעשה טוב, עשה איזה צדקה, נתן מתן בסתר, או עתידים הילדים שלו לעשות משהו טוב וצריך לצאת ממנו איזה ילד, או עתיד לתת איזה, לבנות איזה בניין לסתרה אחרה. אבל הקדוש ברוך הוא יודע שעוד כמה שנים הבניין הזה ימכרו אותו ויעשו ממנו ישיבה, או בית כנסת. אז השם משאיר את הרשעים בעולם כדי לשמור על זכות הבחירה, כי אם כולם היו רואים שרק הצדיקים מאריכים ימים והרשעים מתים, אז כולם היו צדיקים והיה הולכת הבחירה. אז זה הטעם. תבואו למיימי, תראו כמה זקנים יש שם, נואפים. מלא מלא, עם כל מיני נשואים לכל מיני צעירות. זה נקרא שוגר דדי.
אתה יודע את זה? יש את זה גם פה, תל אביב הכל יש, זה תל אביב המאוס של הכל, זה חמור. אז מה, זה קראת לנפש, אפשר שימות מבוגר בקראת לנפש, כי הנפש שלו נחרטת בעולם הבא. אם הנפש נחרטת, מה הוא מפסיד? מפסיד סעודת לוויתן, אין לו כרטיס כניסה לסעודה, היא רעב. מפסיד גן עדן עליון ותחתון, הוא לא נכנס. מפסיד את חיית המתים, עצם הלוז שלו נמחת בקבר, כמו שאמרתי, ומעצם הלוז נבנה כל הגוף של הבן אדם. מפסיד את העולם הבא, זה לא גן עדן, כי גן עדן זה מה שקורה אחרי שמתים. עולם הבא זה אחרי תחיית המתים. זה עולם הבא, זה שלב הרבה יותר מרומם, הרבה יותר משמח, ומפסיד את צרור החיים. הוא לא יהיה נצור בצרור החיים, שזה תענוג גדול. מי שרוצה להבין את המושגים, יש בספר שלי מרכבות הגמול, הסברתי את כל המושגים. וכל שלב, איך מגיעים ומה מגיעים ומה הסגולות, ואיך להינצל מהמקטרגים על כל שלב, תראו את הכל מסודר שם. מי בכלל אותם אלו שיש להם קראת לנפש, שלא ייכנסו לכל התענוגים האלה? ראש השנה י"ז עמוד א', המינים, רש"י כותב מינים, תלמידי ישו הנוצרי, אני כל הנוצרים בקיצור. כל אלה, אין להם חלק לעולם הבא, עובדי עבודה זרה, הם כולם לא בצרור החיים, לא קמים בתחיית המתים, כלום. יש ספר של תלמיד הרמח"ל, קוראים אותו המהרדו. המהרדו הגאון רבי דוד ואלי, רבי דוד משה ואלי. אז בכתבים שלו חלק א' עמוד פ"ז ראיתי דבר מחודש מאוד שהוא כתב. הוא היה מקובל גדול ויש לו הרבה חידושים. הוא כתב שכשם שהזוהר אומר שמשה רבנו מתגלגל בכל דור ודור כדי להעמיד את האמת בעולם, ככה ישו ומוחמד מתגלגלים בכל דור ודור כדי להעמיד את השקר בעולם. פלא עצום. אבל הוא אומר זה כנגד זה. המנהיג שלנו כן מתגלגל בעולם, אז חייב שזה יהיה כוחות, אז גם המנהיג של הסטרא אחרא מתגלגל בעולם. מעניין במי הוא התלבש בדור הזה. גם ישו, גם מוחמד מתגלגלים. אני הייתי באלם לראות את החידוש הזה, אבל זה המהרדו, הבאתי לכם גם את המקור. חלק א' בכתבים שלו, עמוד פי זין. עליהם נאמר, ראיתי רשעים קבורים ובאו. אבל הם קבורים! קבורים ובאו, חזרו עוד פעם בגלגול להעמיד את השקר בעולם. בכלל, גויים מתגלגלים או לא? גוי שמת, הוא חוזר לעולם הזה או לא? כן? משה, מה אתה אומר? מתגלגלים הגויים? אז יש לי על זה מערכה שלמה בספר שלי, מרכבות הגמול, מרכבה ד' גלגל ב', ושם פלפלתי הרבה אם אדם זוכר מה שהיה איתו גלגול קודם, וגם כתבתי שם פרק שלם האם גויים מתגלגלים, והבאתי ראיות לכאן ולכאן במחלוקת בדברי רבותינו המקובלים. אבל לכאורה, האמת לא ניתנת להכחשה. אתה רואה דרוזים, הרבה פעמים דרוזים, אתה רואה שהם זוכרים מה שקרה איתם גלגול קודם. לא רואה מזמן היה איזה ילד אחד שהוא מדבר במפתא בריטי, באנגלית. שמעתם את הסיפור הזה? משה, ראית את הילד הזה? קח אותך לכפר שם. תלך שם, תדבר איתו באנגלית. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אם לא בהכרח שמדובר פה על גלגולים, כל החוקרים היו פעורי פה. לא יכלו להסביר את התופעה. איך יכול להיות שילד בן ארבע, ערבי, מדבר לך במפתע של בריטי. מאם, I can't believe. מאדר. ערבי אתה, יא רבי, אתה סיידתי וסיידתי אתה. עושה לך, איך זה יכול להיות? אלא מה? לכאורה, זה סותר את הטעם ששוכחים את הגלגול. הטעם ששוכחים את הגלגול, כתבתי בספר שלי, מרכבות הגמול, מרכבה ד' גלגל ב', שכדי לשמור על על האיזון וזכות הבחירה, אז אתה שוכח מה שהיה גלגול קודם, כי אם אתה תזכור, אז אתה זוכר, יו, הייתי כאן, הייתי כאן, ומה גם, כותב הרב חידה, אתה תזכור מי עשה לך רע, ואתה תלך תתנקם ממנו, או מזרעו. לדוגמה, הזוהר כותב בזוהר פרשת אמור דף פי ח' שממהרים לקבור את המת. הביא שם איזה שמונה סיבות, הערכתי בזה גם בשוט שלי בחלק ו' ביורי דעה. למה ממהרים לקבור? לא תלי נבלתו על העץ, יש לזה כמה טעמים. על דרך הפשט יש, והבאתי כמה זוהר פי ח' שהביא כמה סיבות. אחד הסיבות, דאולי קודשא בריך הוא רוצה לגלגל אותו באותו היום שקוברים אותו. ואתה מלין את הגופה, אתה משבש כאילו את התוכניות שהוא היה צריך להתגלגל. וטוב לו היה להתגלגל, והוא מצטער כשהוא נמצא במקרר. אתה יודע מה זה אוף בגרי? אוף, חתכתם אוף, שמתם במקרר. ראיתם איך זה נראה? גופה של בן אדם אותו דבר. במקרר, ואם הוא לא במקרר הוא מתנפח, מתפוצץ מעלה ריח.
בקבר הרי הגמרא אומרת בקופנון ב' מסכת שבת שהבטן מתנפחת תול מה שנתת בי, הוא מתנפח. ככה זה, אין מה לעשות, זה הגוף של הבן אדם, כולם מתנפחים בתוך הקבר, מתפוצצים, הכל זוהמה, סירחון, צחנה בתוך הקבר. צריך לבקש על זה רחמים, אומרת הגמרא חטא עמוד א' ברכות, אפילו עד זיבולה בתרית השלמה. לבקש רחמים על הכל, על הכל שיעבור בשלום, כל מה שיהיה בקבר, להתפלל על זה. הגאון הרב שך היה מפחד מחיבות הקבר שמובא בשאר הגלגולים הקדמה חב ג'. באריכות גדולה הרחתי בזה, בשוט בספר שלי מרכבות פרעה, מרכבה ח', שם 50 דפים רק על חיבות הקבר. מה, מתי, באיזה אופנים, למה בא הדין הזה, מה קורה איתו, כל הדינים הרחתי שם. והרב שח היה מפחד מזה והתפלל כל ימיו, ככה אמר לי הרב שלי, הרב יוסף בן פורט, הוא היה תלמיד שלו, היה צמוד אליו, והוא אמר לי שכל ימיו היה ליד הרב, ליד הרב שח, הגאון הרב שח, היה לידו בשידה של השינה שלו ספר אבן שלמה של הגאון מווילנה. ושם בפרק ט', פרק י', הוא מדבר על הדינים, על העולם הבא, וכל ימיו הוא פחד והיה מתפלל על זה שלא יצטרך לסבול את הדין הזה. אתה יודע מה זה, בתוך הקבר מחזירים לך את הנשמה? לא רצה. וזכה שבאמת הוא נפטר ביום שישי וקברו אותו ביום שישי. גם הגאון רב חיים קייבסקי, גם אותו יכלו לקבור יום שישי. לא יודע למה הכרו את זה ליום ראשון. נכון? שאלה, הוא יכלו לקבור אותו יום שישי. לא יודע, חבל, אני אנצל. אבל הוא כזה צדיק, בטח הוא ניצל גם ביום ראשון. מה? כבוד המת, שיקברו אותו מיד. הזוהר כותב, זוהר פרשת תרומה, רש ממ' א', אומר הזוהר, הלוואי שברגע שתצא הנשמה שלי, תיפתח האדמה ואני אכנס בפנים. בלי לעיכובים, בלי עיכובים, ישר. זה מעלה גדולה שלא צריך להלין את המת. אחד הטעמים שמביא שם הזוהר, אולי באותו רגע השם רוצה איכשהו נקבר ומתגלגל. תארו לכם מה זה. בן אדם קם בבוקר, אני יודע מה, איציק איצ'קוביץ, קם לך בבוקר איציק איצ'קוביץ, במהלך היום, במסעית, טרח, דפקה אותו, עשתה אותו על המיטה, ובלילה הוא מתעורר, תינוק יצא מהבטן של אמא שלו, משה בוזגלו. וואלה, משה בוזגלו, אז היום בבוקר היה איציק איצ'קוביץ, שר גדול, אדון, עם מניות, עם כספים, עושה, זה, היום בבוקר הוא היה. זה, תראה ככה, איך הזוהר כותב, תראו שמה, שבאותו יום לפעמים השם רוצה לגלגל אותו בעולם. אז לכאורה, כל הטעם שהוא לא זוכר מה שהיה איתו גלגול קודם, זה היה בשביל לשמור על האיזון, הזכות הבחירה, ובעיקר, אם הילד הזה עכשיו, משה בוזגלו, זוכר את כל מה שהיה איתו כשהוא היה איציק איצ'קוביץ. פתאום אתם רואים ילד קטן, פותחים את הדלת, פתאום אתה רואה איזה תינוק, שלום, נכנסתי. ואלה, מי אתה? אני רוצה, בוא, תזוז, זה הבן שלו, שהוא היה רגיל לזלזל בו. עכשיו הבן שלו, תראה את הילד הזה, תינוק פה מדבר, הולך, מה הולך כאן? מדע בדיוני. ואז עכשיו, נגיד הילד הזה יגדל, אין קומבו, יסגור חשמונות איתו, כי הוא מכיר את הכל. אז כדי להתקין את החברה המתוקנת, כולם שוכחים מה היה איתם גלגול קודם, וגם כדי לשמור על זכות הבחירה, לשוכחים. אז למה השם הרי שלפעמים דרוזים באמת חוזרים וזוכרים את מה שהיה איתו גלגול קודם? להראות לנו! שיש דברים בגו, ואפילו המדענים, הפרופסורים, המומחים, אנשי המחקר, אף אחד לא הצליח לשים את האצבע, איך יכול להיות שהילד הקטן הזה מדבר באנגלית? איך יכול להיות שהוא מדבר עוד במפתע בריטי? איך זה הגיוני? אומרים לא יודעים. אנחנו יודעים שיש גלגולים, וזה ראיה שגם גויים מתגלגלים. הראיה הזאת עם הדרוזים אצלהם זה ידוע תורת הגלגול. אז זה ראיה. אבל להגיד שישו ומוחמד מתגלגלים בכל דור ודור, כשם שמשה רבנו להבדיל מתגלגל בכל דור ודור, כמו שכותב המערדו, תלמיד הרמח"ל, זה חידוש עצום ונורא. אבל כנראה שאולי הכוונה לאיזה בחינה, לא יודע להסביר. אני אומר לכם דברים כהווייתן, אבל אנחנו רואים כל מיני רשעים עד היום, שמי יודע אם לא יתגלגל בהם ערפת גם. כן, גם הגויים באים לתקן את עצמם, בוודאי, יש תיקון. לתקן עולם במלכות שדאי זה כל העמים יחדיו יעבדו את השם שכם אחד לעבוד אותו שפה אחת. יעני, יש עניין שהשם של הקדוש ברוך הוא יתקדש גם בגויים. אז אתה רואה שהקדוש ברוך הוא אומר, למעני המעני עשה, ואתם חיללתם את שמי בגויים. כל פעם הוא אומר, משה רבנו מה אומר? למה יאמרו הגויים במדבר הוציאם לאכלותם על הערים, גם על פני האדמה? כל פעם מדברים על הגויים, מה הם מסתכלים עלינו? אז יש עניין ששם השם יתקדש גם בגויים, וגם גוי בא לתקן. יש לו גם כן כל מיני תיקונים, לא יודע איזה תיקונים, אבל הוא בא לתקן. לא חסר להם.
בכל מקרה, מי לא קם בתחיית המתים? מי נקרא אחד שהוא לא קם בתחיית המתים? אין לו חלק בגן עדן עליון, בגן עדן תחתון, בצרור החיים, הוא לא בסעודת לוויתן. מי מפסיד את כל זה? אחד, הרשימה בי"ז עמוד א' ראש השנה, המינים. מה רש"י מפרש מינים? תלמידי ישו. יעני כל הנוצרים זה תלמידי ישו. שתיים, המוסרות. רש"י, מלשנים שמוסרים ממון ישראל ביד עובדי כוכבים. מי שהתקשר בקורונה והלשין על מניינים שנעשו, שיעשה תשובה על זה חזק מאוד ויבקש מחילה או ישלם כסף לכל אותם שהשוטרים שללו ובזזו אותם על הדבר הזה. היה איזה אחת יושבת לך מסכנה, שותה קפה בבית קפה. אז היא שותה את הקפה שלה, באה אליה השוטרת, יאללה תביא את התעודת זהות, אני נותנת לך עכשיו כנס. אמרה לה, אבל מה אני עשיתי? אני שותה. אמרת לה, שותה, אבל צריכה להשים מסכה. אמר לה, אז מה את רוצה? שבין שלוק לשלוק אני אוריד, יכניס, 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 יכניס? שועדה. לא, יש גבול. אני, בקורונה הלכתי להתפלל בכותל המערבי. אתה יודע, איזה אקווריום עשו לנו שם? מרובעים, מרובעים. הייתם או לא הייתם? מרובעים, מרובעים, כמו גטו, מרובעים, מרובעים. למעלה, על ההר, אפתח אל באב, יא חביבי. ערבים ביום שישי שמע כולם בהמוניהם. רגע, מה, קורונה מדבקת רק אצל יהודים ואצל המוסלמים לא מדבקת הקורונה? לא, תסבירו לי איך זה עובד, איזה מדינת כל אזרחיה זה? לא, זה לא מקומם? אני רוצה לראות שהשוטרת הזאת הייתה נכנסת לעיר העתיקה לתת רפורט לפרטמה ששתתה לה איזה... אני רוצה לראות מה הייתה עושה להי. על מי הם חזקים? על מי הם חזקים? על החלשים. מה, באתם לפה? אני ראיתי בעיניים שלי מסכן אברך, תפסו אותו עם האופניים שלו, נתנו לו כנס 5,000 שקל, הוא התחיל לפקוט לו, אמר לו, אני לא יכול לגמור את החודש, אתה נותן לי 5,000 שקל? נתן לו. אמרתי לו, תוותר. נתן. לך לשנקין, תיתן שם, אני רוצה לראות. לא, על מי הם באים? עלינו. זה נקרא עכשיו, מי שילשין, אני אומר לכם, אני עושה איתכם חסד שאני אומר לכם את זה בכלל, אני אין לי שום עניין להיכנס לזה. מי שהתקשר וילשין בקורונה על המקום הזה פה, שהיה פה 13 הלשנות, שיעשה תשובה על זה. ומי שילשין על מניינים, שיעשה תשובה על זה. ואם בגללו לקחו כסף מישראל, הוא נקרא מויסר, ואל תספרו לי סיפורים, לא תעמוד על דם רעיך. אל תספרו לי סיפורים, כי יש לי, אני רוצה לכתוב על זה תשובה, בלי נדר, השם ייתן לי כוח, לכתוב על זה תשובה, להראות לכם כמה זה חמור הדבר הזה, המעשה הזה. איי, אבל הרב פלוני אמר, עשתה, יש לו מיליון דברים שהוא טועה, הרב פלוני הזה, שאמר להתקשר לאחרים, מיליון דברים, לא רוצה להיכנס אליו בכלל. מסורות, מוסר ממונם של ישראל, לאן הלך הכסף? לאן הלך ה-5,000 שקל שלקחו לו? לבית של בנט? יפה מאוד, אני רואה אתה בוועדת הכספים, משה. יודע בדיוק לאן הלך. אז זהו. המושמדים הם בתוך הרשימה. מי בתוך הרשימה? המושמדים. מי זה מושמדים? אלה שהשתמדו לדת אחרת. זהו זה. אלה גם נחרטים מהסגב העליון. אלה הם חלק בגן עדן, בצרור החיים, בתחיית המתים. אלה השתמדו מדת ישראל. חלק ג' שאלות ותשובות מרכבות ארגמן יורד היה סימן יוטט. שם אני נשאלתי שאלה מאוד מעניינת. יכולה להיות רק בדור אשר כזה. וזה בחור בארצות הברית שהוא לימד, בחור, הוא כבר היה נשוי, לימד תורה. והדיסקים שלו הופצו בארצות הברית. הוא לומד תורה. ותלמיד חכם שומעים עליו. וטוב, נתן דברי תורה, והיא היום, הוא כנראה התעבר בו איזה נפש רשע, יצא מהדת ומהדעת, כמו שראינו על יוחנן כהן גדול, דף חפתת מסכת ברכות, שבסוף 80 שנה שימש כהונה גדולה, בסוף נהיה צדוקי. אז אם זה 80 שנה כהן גדול נהיה צדוקי, אז זה 1-20 שנה, כולה היה בין איזה 25, אני יודע בין כמה היה 30. אז כמה כבר היה חילוני, ואחרי זה חזר לחילוניותו, ותחזור חנה לשחרירותה. עכשיו שאלו אותי, האם מותר לשמוע את הדיסקים שלו? הדיסקים, לא שמענו בהם כפירה. יש מהם דברי תורה, דברי אלוקים חיים. אבל הבחור כבר חינוני. זה נותן טעם לפגם. מותר לשמוע או אסור לשמוע? מה אתם פוסקים? זה לא מותר אסור, זה לא עכשיו פה חשגד לאותו. אבל היום הוא לא ירא שמיים. והיום אתה מספר שמועה מ... להלכה פלפלתי בדבר, ומי שרוצה, תקנו את השוט. תקנו את השוט. נמצא אצל אהרון בחוץ. חלק ג' יורד אסמן יוטט. להלכה כתבתי שמה
שאין אומרים שמועה בבית המדרש מפי מי שמרננים אחריו, וכל שכן שיצא לתרבות רעה, ולכן לגנוז את זה עדיף. המשך הרשימה, אפיקורסים גם לא קמים בתחיית המתים, גם הם אין להם חלק בעולם האמת, מישהו אפיקורס. מה זה אפיקורס? רשי, מבזים תלמידי חכמים. יש כמה שמה, על איזה גבעה תחת כל עץ רענן, שמה, שגם הם נקראים אפיקורסים. מי שמבזה תלמיד חכם, שלא יודע שכל המציאות שלנו זה תלמידי חכמים. עיר שאין בה 10 בטלנים, היינו 10 תלמידי חכמים, אפשר לדור בה. בזכות מי בא השפע לעולם? בזכות התורה. אז אתה תבזה את מי? הרב טייה כותב שהוא ראה ברוח הקודש, היו שמה אנשים בבגדד שהיו מבזים תלמידי חכמים, והרב פתיה אומר, וצפיתי ברוח הקודש, שאותם האנשים שמבזים תלמידי חכמים, כל הקיום שלהם שעוד לא בא עליהם, שואה זה בזכות התורה שהתלמיד חכם שהם מבזים בא. יעני, תראה הפוך על הפוך, כל הקיום שלך זה אני, ואתה מבזה אותי? אז הוא אומר, הרב פתיה, אחד כזה עונשו כפל כפליים. מלא, אתה, אין לך הכרת הטוב, מה, אתה לא יודע שהעולם הזה זה לא רק השמיעות? מה, אנחנו גויים? מה, אנחנו בעלי חיים שרואים רק מה שאדם לעיניים יראה? יש גם רוחניות, יש גם נפש, יש גם נפש לעולם, יש כאן מערכות רוחניות, אסטרונומיות גבוהות, למעלה למעלה, בשמי המרומים, עד שיורד לכאן השפע. מי שמבזה תלמידי חכמים, גם אין לו חלק בעולם הבא, אין לו חלק בתחיית המתים, גן עדן וכל העניינים. שלושה פעם באו להקדוש ברוך הוא והתלוננו שמבזים אותם. תפילת עלינו לשבח, נכנסה לפני הקדוש ברוך הוא, אמרה לו, מה זה הדבר הזה? כולם עושים אותי תפילת הדרך. עוזבים אותי, לא מספיק להגיד מי שתחמי ועכשיו עלינו לשבח, מה זה תפילה יקרה? וואה, זה תפילה יקרה. כשאתה אומר אותה ואנחנו משתחווים, אתה מוריד את כל השלושה עולמות שהעלית אותם למעלה לאצילות. בקורבנות העלית את העשייה, ואחרי זה יחד עם העשייה, העשייה נכנסת ביצירה בפסוקי דזמרה, ושתיהם נכנסים יחד בבריאה בזמירות, ואחרי זה כל השלושה עולים למעלה לאצילות. ואחרי זה כשאתה אומר ואנחנו משתחווים, לאט לאט אתה מוריד אותם בפירמידה, זה הפירמידה כל התפילה, אתה מוריד אותם ואומר ואנחנו משתחווים, מוריד את כל העולמות למקומם. ועכשיו כדי שלא יחד איתם ירדו, השפע יורד יחד עם העולמות, שלא ינקו מהם החיצונים, יש שם כוונות של 10 מקיפים שצריך לכוון אותם, לפי הקבלה, מי שלא מכוון לא מכוון. אבל 10 מקיפים, זה הכל בתפילת עלינו לשבח. דילגת על התפילה הזאת, הפסדת את כל השפע הזה. לא חבל, כל העבודה של התפילה, המכה בפטיש זה עלינו לשבח. אז אדם רוצה לקבל על עצמו איזה קבלה, תקבל על עצמך רגליים, לא יזוזו מהמקום עד שאני גומר ביום ההוא יש שם אחד ושמו אחד. לא יזוזו מהמקום. אז נכנסה תפילת עלינו לשבח לפני הקדוש ברוך הוא, אמרה לו ריבון העולמים, כולם עושים אותי תפילת הדרך, ככה אני מבוזה, ככה שמת אותי בסוף, וזו תפילה יקרה. יש מי שאומר תיקן אותה רבן יוחנן בן זכאי ועוד לפניו יהושע בן נון. ומי שיש לו צרה יגיד אותה ישר והפוך. יש כל מיני סגולות על התפילה הזאת. והיא מעידה רמז לעד ועד, אות ראשונה ואות אחרונה של עלינו לשבח, יש לך שם שתי עדים שמעידים שהוא התפלל. חבל! אמר לה הקדוש ברוך הוא, אל תדאגי, מבזים אותך, תחכי ביום ראש השנה ויום הכיפורים, שם אותך באמצע העמידה. ככה לפצות אותך על מה שכל השנה ביזו אותך, בימים הכי יקרים של השנה, באמצע העמידה. אתה רואה, אנשים שחוזרים בתשובה פעם ראשונה נכנסים לבית כנסת, מתפללים ביום הכיפורים, פתאום הוא מגיע לעננו, הוא שבח באמצע העמידה, הוא אומר, יא מה קרה כאן? איפה היה עושה שלום במרומיו? יא ריבון העולמים, איפה היה? ועכשיו הוא מסתכל, זה אותו דף, י' ת' ו' ת' ז', בוא נעס, בסידור יש בעיה, הסידור יש לו בעיה, זה לא ככה. עלינו מרן כותב בסימן קוף באור החיים שולחן ערוך, שהמנהג להכין את התפילות לפני שמתפללים, כל תפילה שבאה אחרי 30 יום צריך להכין אותה כדי שיהיה בקיא בה. בכל מקרה, הקדוש ברוך הוא פיצה את עלינו לשבח. באה הערבה לפני הקדוש ברוך הוא. אמרה ריבון העולמים, כולם מכים אותי, מרביצים לי, והחיבות הערבה, ואז גם השוות אותי לרשעים, שאין להם לא טעם ולא ריח, ואני גם השוות אותי לרשעים וגם מרביצים לי כל הזמן. למה אני ככה מבוזה? אמר לה הקדוש ברוך הוא, תן לך פיצוי. מה פיצוי? ישימו אותך על הארון קודש מלמעלה. מה, יש לך יותר מזה? אמרה, זה שווה. אז היא זכתה הערבה להיות עלה, כי כולם ביזו אותה על תלם קודש. באו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, אמרו לו, ריבון העולמים, כל אומות העולם שונאים אותנו, והערב רב עם מח שימם וזכר זכרם, יותר מכולם. הזוהר כותב, זוהר פרשת מנחס רשת למד ב', אומר, יותר ממה שאומות העולם עושים נזק לישראל, הערב רב עושים נזק לישראל.
אז זה, עונשותיהם יותר מהם, זה משהו אחר, פסחים הם תת. וכמה נשים יש אבל... בית? אה? לא עובדים, אין פסח, באו, יצאו להפגין. אבל תראה מה זה, אתה יודע כמה היו אנשים הפגינו בעד הימין, ומה החדשות כתבו? 2,000 מפגינים. היה שם איזה 15-20 אלף שקל. אה, כמה? 2 מיליון? מאיפה אתה מביא את זה? מה אתה עכשיו? גם כן, אתה רואה כפול, אבו כמה? לא יודע, היו המונים, רבבות, אבל בחדשות, להרים את השמאל, וכל החדשות כמובן שהוא משוחד, אז כל להרים את השמאל אמרו, זה מספרים מרמים, מפוצצים להם את המספרים, ואת הימין מזעירים, אבל לא יעזור להם, לא יעזור להם, זה אין לקמות השם, הקדוש ברוך הוא יבוא ויושיע אותנו ויגל אותנו גאולת עולמים. השלישי, באו עם ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, אמרו לו, אנחנו מושפלים. אמר להם, אל תדאגו, בגלות מושפלים, אבל עוד מעט בגאולה אני מרים אתכם. למעלה מהארון קודש, ולמעלה מהתפילה, ולעלה, לעלה מכל ברכתה. שאתם העם שלי, וסבלתם אותי, ואת הביזיונות עליי, והמשכתם ללמוד תורה, והמשכתם לקדש שם שמיים, והלכתם בגאון ובעוז למרות כל הרוחות של הכפירה והבלבול שיש בדור הזה, חזקתם בשם השם, אני ארים אתכם שתהיו מלכים ורוזנים ותוקסים, וכל אומות העולם הם קרו ונפלו ואנחנו קמנו מתעודד. ירועננו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. מי שרוצה ספרים שלנו, USB נמצא אצל ארון בחוץ. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, וזכו ישראל לפחך נרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. חג זרות טובות, אריכות ימים ושנים, תודה רבה, תודה.